איך אני יכול לדעת מה התפקיד שלי בעולם? מה בוער לי? מה חשוב לי? מה מעצבן אותי? מה מרתיח את דמי? במה אני טוב? במה אני מוכשר? אותם דברים שחשובים לי, אותם דברים שאני לא יכול לעבור לידם ולהיות אדיש. אותם דברים שבהם אני טוב וחזק, שבהם יש לי כישרון. הדברים האלה יכולים להיות משהו שבו אני אתרום לעולם. בכל תחום, בכל כישרון שיש לאדם, אפשר לעשות ממנו משהו משמעותי. אפשר להסתגר בתוך עצמי ולעשות טוב את מה שאני עושה, אולי להתפרנס מזה. ואפשר להפוך את זה למשהו בדרך כזו או אחרת, באין סוף דרכים בעולם, שאני גם תורם משהו לעולם. ואולי שם, במה שאני טוב, מוכשר, אכפת לי, שם התרומה שלי לעולם. ואולי עוד אפשרות אחת. אולי יש משהו שקשה לי, אבל דווקא במקום שקשה לי, אני באתי לעולם כדי להתגבר על זה, ולהוכיח שאנשים יכולים להתגבר על קשיים, ולגדול מתוך קשיים, ודווקא בזה, להעיר משהו ולתרום לעולם, מדבר אלייך, מדבר אליך, אם כן, אולי תמצאו דבר כזה, וזה התפקיד שלכם בעולם, ואם לא, אז לא. אז אולי התפקיד שלכם בעולם, הוא במה שזורם לכם בטוב, ואת זה אתם עושים בקלות, אתם עושים אותו בצורה יפה, בצורה עם כישרון. אחרי זה תשייפו את הכישרון הזה, תפתחו אותו ותעשו אותו עוד יותר טוב, אבל אלה אפשרויות שונות איך אדם יכול לחפש את התפקיד שלו בעולם.